ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ויעשך לגוי גדול, ואברכך, ויגדל שמך, ויהיה ברכה. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ממולדתך. כתוב בסוף הפרשה הקודמת, אברהם יצא מאור כשדים, יצאו מאור כשדים ללכת ארצה כנען. אז אברהם לא ידע שהוא הולך לארץ כנען. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ממולדתך, לך. תראו הניסיון של אור כשדים, מה שאברהם עמד בניסיון, מה שכתוב במדרש, המדרש הידוע, שפעם אחת תרח היה צריך לעזוב את הבית, בית הפסילים שלו, השאיר שם את אברהם, אמר לאברהם, אני צריך ללכת לבית היוצר, שיכינו לי עוד כמה פסלים, עוד כמה דמויות, הוד, שמור לבינתיים על הפסלים. בא לשם איזה זקן אחד, אומר לאברהם, אני רוצה לקנות פסל. התחיל אברהם להגיד, אוי, אוי. אומר לו, למה? מה אתה צועק? אומר לו, בן כמה אתה? אני בן 80. והפסל הזה, בן חצי שעה. רק עכשיו יצא מהבית חרושת. אתה הולך לנשק אותו, להשתחוות לו. חזר כלעומת שבה התחרט. באה אישה עם קערה של קוסקוס, ככה, זקנה. רוצה לה... מה את רוצה? אני רוצה להביא משהו, מנחה לפסל. אמרה, וזה משוגע אתת. את נורמלית. דבר איתה שמה. אמרה לו, טוב, בסדר, התחלתה והלכה. לקח אברהם את ככה צלחת של הקוסקוס, שם את זה ליד הפסל הגדול, ושבר את כל הפסלים, שם את הברזל שם, את הפטיש ביד הפסל הגדול. בא תרח, רואה את הכל שבור, מנוטץ. אברהם! מה? מי עשה את זה? אמר לו, מה אני אגיד לך, זקנה באה לפה, הביא הצלחת סולת. הפסלים התחילו לריב, כל אחד אומר, אני לוקח ראשון, שתוק אתה, אני לוקח ראשון. בא הפסל הגדול, שבר את כולם, לקח מנה. אמר לו, תרח, ממתי הפסלים שוברים בני איזה? אתה לא מבייש, ככה אתה משקר עליי. לקח אותו לנמרוד, האדון. בא לנמרוד, אומר לו נמרוד, לאברהם, אתה אברהם בן תרח? אמר לו, כן. אומר לו, ואתה לא שמעת עליי? מה, לא יודעת, אתה לא יודע שאני אדון על כל המעשים? אני מוציא חמה ממקומה, לבנה ממכון שבטה, את הכוכבים ממסילותם. מה, לא שמעת? לא ידעת? אני גוזר על אנשים דברים, אני יודע כל הנסתרות. אומר לו אברהם, כתוב במדרש, כתוב לבוא נתן לו בינה לאברהם. אומר לו אברהם, באמת לא ידעתי. מה, אתה ככה? נמרוד? כן, אני. אומר לו, אם ככה, אני יודע שהשמש כל בוקר יוצאת מהמזרח, שוקעת במערב. מה דעתך? אתה הרי אומר שאתה מוציא חמה ממקומה, לבנה ממכון שבטה. מה דעתך? מחר תגיד לשמש תצא ממערב, תשקע במזרח. אתה הרי יודע כל הנסתרות. אולי תגיד לי מה אני חושב, מה יש בליבי עכשיו? אומר לו נמרוד, כתוב, אחז בזקנו אותו רשע, נתקע. אמר לו נמרוד, תשמע, אני עובד לאש, אני רוצה שתעבוד לאש. אמר לו אברהם, למה לעבוד לאש? האש כמה שהיא חזקה, יבוא מכבה אש, עם המים שלו, מכבה אותה. אומר לו נמרוד, צודק, יאללה, בוא נעבוד למים. אמר לו, למה נעבוד למים? נעבוד לעננים. מי מביא לנו את המים? העננים. אומר לו, צודק, בוא נעבוד למה, לעננים. אומר לו, אבל בוא נעבוד לרוח. העננים איפה מביאים? נשיאים ורוח יש. הרוח מביאה את העננים. אומר לו, גם ברוך יהיה, צודק, יאללה, בוא נעבוד לרוח. אומר לו, בוא נעבוד לבן אדם. האדם כולו מלא נקבים נקבים, והאדם יכול לסבול את הרוח. ראית פלא פלאות כזה? בלון נפוח, עם חורים, והוא יהיה מנופח. איך יכול להיות? נמרוד ראה שהוא משחק איתו, עושה ממנו קרקס. אומר לו, אתה עכשיו
אני זורק אותך לכבשן האש, יבוא האלוקים שלך ויציל אותך, אדם בבלבולי מוח שלך, נראה מי שיציל אותך. עשה לו כבשן, שלושה ימים הדליקו את הכבשן, הבעירו אותו, והיו צריכים לקלוע אותו שם, כמו רוגטקה. כי מי שמתקרב, היה גם הוא נשרף. באותה שעה אומרת הגמרא בפסחים, בדף קוף י' ח', אמר גבריאל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, תן לי, אני ירד להציל את אברהם, אני אצנן את האש. גבריאל, שר הברד, אני אצנן, יעשה לו שם המזגן, אלקטרה מבפנים, בתוך האש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני יחיד בעולמי, והוא יחיד בעולמו. נאה ליחיד להציל יחיד. תן לי, אני אלך להציל אותו. ירד הקדוש ברוך הוא להציל את אברהם. פלא פלאות, תראה, הקדוש ברוך הוא יורד להציל את אברהם. מה התודה רבה שאברהם מקבל אחרי הניסיון הזה של אורקס דין? שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך, מארצך, ממולדתך. למה? ריבונו של העולם, עכשיו, כל האנשים ראו שאני הלכתי לכבשן האש, יצאתי חי, אין כזה דבר, אין כזה דבר. יצאתי חי, קידוש השם, יש לך קידוש השם גדול? כשאני אלך עכשיו לאנשים, אגיד להם, נו, מה אתם אומרים? ראיתם את האלוקים שלי, כמה הוא בעל היכולת? אז הם יקבלו את מה שאני אומר. למה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך, מארצך, ממולדתך? אברהם לא שאל שאלות. אברהם אמר, אתה אומר, אני הולך. אבל אני רוצה, הרי אברהם ישאל, אבל אתה רוצה לפרסם את שם השם. ויקרא שם אברהם בשם השם אל העולם. תגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אבל עכשיו, פה אני יכול לפרסם אותך יותר, פה יקבלו את מה שאני אגיד. אברהם לא שאל שאלות. אברהם הלך, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. זה הגדלות. אברהם עושה את רצון השם לאורך כל הדרך, בלי לשאול, אבל לכאורה, אבל יש לעיין, שום כלום, קיבל צו מהשם, הלך. זה הגדלות של, זה הגדלות של אברהם אבינו, זה הניסיון של אור כשדים אברהם עשה. אברהם הבין מה שהוא עשה. אברהם הבין, אני מוסר את עצמי על קידוש השם. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת, הוא לא מבין למה ללכת, אבל הוא הולך. זה הניסיון. שבן אדם יעשה את רצון השם בלי להבין. ככה השם ציווה, ככה אני עושה. בלי להבין. למה באמת השם אמר לו ללכת? טוב, אברהם עשה. אבל באמת, מה היה רצון השם? למה אברהם, למה השם אמר לו, לך, לך לך. לך לך, זה מלשון לכלוך. אתה יודע איפה אתה נמצא? שם איפה שנמרוד. איפה שנמרוד פרסם את העבודה זרה, איפה שנמרוד, נמרוד הרי הוא היה אומר שהוא לא מקוש. מי ילד את נמרוד? קוש. קוש ילד את נמרוד. אבל נמרוד היה אומר שהוא צלח מהשמיים. הוא לא בן אשר, הוא לא בן אדם. לכן תראו דבר פלא. כתוב בפרשת נוח, ובני חוש, שיבה וחבילה, וסבתה ורעמה וסבתך. אחר כך כתוב, וקוש ילד את נמרוד. רגע, אבל אמרת לפני כן, ובני חוש, שיבה וחבילה וסבתה ורעמה וסבתך. תגיד, ונמרוד? לא. פסוק חדש. וקוש ילד את נמרוד. הוא היה גיבור ציד לפני השם. למה הפסוק חילק את הבנים של קוש? כי בהתחלה כולם ידעו מי הבנים של קוש? סבתא ורעמה וסבתך, זהו. ונמרוד, נמרוד, הוא בא מתחת כיסא הכבוד, הוא צנח. מי אמר שקוש ילד את נמרוד? זה אברהם, אחרי שהוא עשה קרקס מנמרוד. אז אברהם אמר לנמרוד, קוש ילד אותך, אתה הבן של קוש, וכמו שאתה לא הצלת את אבא שלך ממיטה ככה, אתה לא תציל את עצמך. קוש ילד את נמרוד, זה כבר אחרי זה נודע. וקוש ילד את נמרוד, הוא היה גיבור ציד לפני השם. הוא היה צד את האנשים בפיו, והיה אומר להם, אני ירדתי מלמעלה. על כן יאמר, כשהם רוצים להגיד על איזה בן אדם שהוא תחכן כזה, תחמן, רוצה לשקר על אנשים, אז אומרים, כנמרוד גיבור ציד בפני השם. כזה כמו נמרוד. כמו שנמרוד עבד על האנשים, ככה הבן אדם הזה עובד. ככה היו אומרים. אבל זה גדול, אבל זה... הקדוש ברוך אומר לאברהם, לך לך. תלך, ככה אומר רבנו בחיי. לך לך, זה התלכלכות. תדע לך, המקום שם של אור כשדים מלוכלך באנשים של עובדה עבודה זרה. בשביל שהקדוש ברוך הוא יצליח לגדל אותך, לברך אותך. כל הברכות שהוא יכול לעשות לך,
תעזוב את המקום שמלוכלך, הוא לא יכול לעשות במקום הזה, אין מה לעשות. תראו, דוד המלך, כשהוא פותח את הספר שלו, ספר תהילים, יש מישהו יש לנו ספר כזה שהוא כל כך, לאורך כל הדורות יהודים תפסו את הספר הזה, ספר תהילים, כל אחד פותח, כל אחד משתפך שם במילים של הספר תהילים. איך דוד המלך פותח את הספר? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. תדע לך, הפתיחה של רוח הקודש של דוד המלך, הפתיחה של הדבר הטוב זה סור מרע, אשר לא הלך בעצת רשעים, תתרחק מהלכלוך, תתרחק במקום לא טוב. זה דבר ראשון. אחרי זה, אל הארץ אשר הראך, שם נעשך לגוי גדול, שם ברכך, שם גדלה שמך, שם יהיה הכל טוב, אבל קודם כל, תצא מהבוץ, תתרחק מהלכלוך. של זה הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך, תתרחק. ואז, אל הארץ אשר הראך. אברהם הולך, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, וילך איתו לוט, ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה בצאתו מחרן. וילך אברהם והמהלך, כאשר דיבר אליו השם. אברהם הלך כי השם אמר. וילך איתו לוט, אתה יודע למה לוט הלך? כי אברהם היה בן 75, ולוט ראה שלא נולדו לו בנים. אז הוא אמר, תראה, אברהם מקבל כל כך הרבה הבטחות, עושר, כבוד, גדולה, אין לו ילדים, אני אחיין שלו, גיסו, אני גם ירש אותו. אז וילך אברהם, כאשר דיבר אליו השם, וילך איתו לוט, אתה יודע למה? כי באברהם בן 5 שנים ו-70 שנה, בצאתו מחרן, ואין לו ילדים, הוא צריך להירש. שווה ללכת איתו, אני ארש אותו. אברהם הולך, לא עושה חשבונות. הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם, הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם והיה ברכה. והיה ברכה, אומר המדרש, אל תקרא ברכה, אלא בריכה. כמו הבריכה שהיא מתארת את הטמאים, ככה אתה אברהם מתאר את הטמאים. אברהם מתאר, כל בריכה מישהו טמא, נכנס למקווה, טובל, יוצא טהור. ככה גם אברהם אבינו, מי שמתקרב אליו, נטהר. המדרש אומר, איך אברהם היה מתאר את הטמאים? איך אברהם, מה אברהם היה עושה? ויקרא שם אברהם בשם השם אל העולם. אומר המדרש, היו באים אליו אנשים, למדבר, לאוהל, אברהם היה פותח לפניהם שולחן, בקרץ אברהם, עורך לפניהם, שלוש לשונות וחרדל, נותן להם אוכל, לשתות, מוציא יין מגיתו, הגמרא במסכת בבא מציעה, אומרת, אנחנו רגילים לומר, כי סעודת שלמה בשעתו. הגמרא אומרת, הסעודה של אברהם יותר גדולה מסעודת שלמה בשעתו. למה? שלמה עשה את זה לכל כך הרבה אנשים. בוא תראה מה אברהם עשה לשלושה אנשים, לא לאלפים ורבבות. שלושה אנשים. סעודה של אברהם יותר גדולה מסעודת שלמה בשעתו. מסיים, אומר להם אברהם, ברכה. מה ברכה? כבוד. אתם לא יודעים? כאילו ברכה, למי שזה שמי שאמר, היה העולם, יש מישהו שהוא אחראי. שהוא גורם שהאדמה תצמיח, שהעננים ירמילו גשם, זה מישהו שעושה הכל, זה לא לבד, זה לא הוקוס פוקוס. מה, לא שמענו, תפסיק, תחיל, אנחנו נבלבל לנו את המוח. טוב, לא צריך. תוציא להם חשבונית, שלמו, בקבוק יין, זה יין מרלו, מיוחד, עתיק בין 100 שנה, 50 שקל בקבוק. לשנות בחרדל, כל זה 50 שקל. הלו, הרשימה ארוכה, לא יכולים לך כסף. ומה נעשה? מי יביא לכם פה במדבר כל כך הרבה אוכל משובח? שרה עושה עוגות, תלושי מעשה, מה אתם רוצים? זה המחיר. אבל זה הרבה כסף. אבל רגע, אני אמרתי, זה לא שלך. נכון, זה לא שלי. של השם. אתם רוצים להגיד לו תודה? בבקשה. תברכו אותו, שאו חינם אין כסף. טוב, יאללה, תגיד. כמה, מה נגיד? הם תברכו את השם. ויקרא שם אברהם בשם השם אל העולם. אברהם היה מפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא. איך? על ידי אוכל, והיה ברכה, היה מלמד אותם ברכת המזון. אומר הרבי מקוצק, מכאן תלמד שברכת המזון יש לה כוח לטוע את האמונה בלב האדם, לחדד את האמונה. תברך ברכת המזון, תדע לך, האמונה מחדד. אברהם, כשרצה לחדד את האמונה בלב האנשים, מה עשה? מה אמר להם? תניחו תפילין? תעשו ערובי חצרות?
הוא ידע את הכל, את כל התורה הוא ידע. מה הוא אמר להם? תברכו ברכת המזון. הברכה ברכת המזון אבל מחדדת, רק אדם צריך לדעת מה הוא מברך. היה איזה בנקאי אחד, חוץ לארץ, הוא היה מברך בראשי תיבות, או בסופי תיבות, לא יודע, למפרע, סירוגי, היה ככה, חפלאפ, ברוך הזן, ברוך השולחן וכו'. או כמו שהגמרא אומרת בסוף מסכת ראש השנה, כיוון שאמר בכתובתך כתוב לאמור, זהו, לא צריך להגיד יותר. היה אומר, כמו שכתוב בסידור, אני מברך כמו שכתוב בסידור. וכן על זה הדרך. פעם אחת, קרה לו איזה שריפה, בא בבוקר, עמדו לה שערות. כל הבנק נשרף, ראש על קרעה ועל קרבו. אין כלום. כל הניירות ערך, מניות, השטרות, הכל הלך. תחיל לזכור, מה יספוק את כפר? מה אני אעשה? איפה הכסף שלי? איפה העושר? הכל ירד לטמיון. לא היה ביטוחים, לא היה קשקושים, שום דבר. בא לבית, בוכה, בוכה. פגש אותו חבר שלו, נכנס אליו. הוא אומר לו, למה אתה בוכה? מה? לא שמעת? אתה לא יודע מה שקרה לי. אמר לו, תשמע, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא, שולחנו ערוך לכל, הקדוש ברוך הוא התקין מחיה ומזון לכל בריאותיו אשר ברא. אתה גם כן בריאותיו מהבריאים של הקדוש ברוך הוא, גם לך הוא הכין מזונות. אל תדאג, נותן לחם לכל בשר, גם לך הוא ייתן. מה אתה דואג? אני מדבר איתו, מפייס אותו. אומר לו, נחמת לי. אבל תגיד לי איפה הדברים כתובים, אני רוצה אחר כך לעיין בזה עוד הפעם, אם אני... אתה אומר את זה כל יום. אני? איפה? ודאי, שתח את הסידור. ברוך אתה אשר נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, וטובו הגדול תמיד, לא חסר לנו. ואל יחסר לנו מזון תמיד. לא שמתי לב. אומר לו, ויש גם תפילה מיוחדת שתקנו. כן, איפה? אומר לו, תקנו. ונעל תצריכי להשב אלוקנו לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתה, אלא לידך מלאה והרחבה. איזה ברכה יפה. בחיים שלי לא שמתי לב על הברכה הזאת. אבל אז מהיום תשים לב למה שאתה מברך. קיבל על עצמו לברך בנחת, מילה מילה, בקול רב, ככה, בשפה ברורה ונעימה. אחרי החודש, בא אליו איזה חבר, אמר לו, תשמע, אני רוצה לפתוח בנק. אולי אתה מסכים להיות מנהל הבנק אצלי בכלל, בבקשה, אני חודש פנסיונר. ככה, פנסיה בלי... קיבל על עצמו. קדוש ברוך הוא, שלח לו את המזונות. אבל יצא ממנו את המסר, תראה, איפה הברכה שלך? איפה היא נעלמה? זה ברכת המזון. בברכת המזון אומרים, ונעל תצריכנו השם אלוקינו לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם. היה איזה אדמו"ר אחד, שכשהוא היה מברך, היה אומר, ונעל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם, ככה. ולא לידע על ואתה, אתה רואה הברידים שלו מתנפחים במצח מרוב כוונה. עכשיו ניגש אליו איזה אחד מהחסידים שלו, אומר לו, הרב, אני יודע שברוך השם אתה לא מקבל הלוואות ולא חי מהצדקה, אז מה אתה צריך להגיד ככה ולא אתה צריך לידע מתנות בשר ודם ולא לידע על ואתה. אמר לו האדמו"ר, תשמע, אנשים באים אצלי לקבל ברכות, מי שבא לקבל ברכה אז אצל החסידים, אז הם נותנים מהשקל, לא יודע, מהרובל, תן רובל, זה קוויטל, ככה זה נקרא, קוויטל, דמי פדיון. אז אמר לו, תראה, אם אני מקבל דמי פדיון לברכה, והקדוש ברוך הוא לא שומע לי לברכות שלי, יוצא שאני קיבלתי מתנת בשר ודם. ואם הקדוש ברוך הוא ישמע לי לברכה, אבל לא עכשיו, עוד שנה, יוצא ששנה קיבלתי את המתנה הזאת מהבן אדם בתור הלוואה, עוד שנה אני מחזיר לו, אני פורע לו. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, נא תצריכנו לא לידי מתנות בשר ודם ולא לידי הלוואתם. כשאני מברך מישהו, מיד, תן לו מיד מה שהוא צריך. לא רוצה מתנות בשר ודם ולא לידי הלוואתם. היה, זה סיפור שהיה בן דורנו, תשמעו פלא פלאות. נסיים בזה. היה איזה אברך אחד שהיה צריך לעשות איזו עבודה תורנית בירושלים. במחקר תורני, אז הוא היה צריך לעיין בכל מיני ספרים. אז הוא הלך לאוניברסיטה העברית בירושלים, והיה יושב שם שעות לעיין בספרים, פותח, סוגר, כותב. בגלל שהיה שם כמה שעות, אז הוא היה מביא איתו את הסנדוויץ' שלו ארוחת בוקר, וכשהיה מסיים, היה מברך ברכת המזון. היה ברכת המזון, בקול רם, לכתחילה, צריך להשמיע על האוזניו, מה שהוא מוציא מהפה. היה מברך ככה, לאט לאט. פעם אחת, ניגשה אליו אחת הספרניות שם, הייתה אחראית,
לא שומעים לו תורה ומצוות. ואני נגשת אליו ואומרת לו, שאלו של שאלה. שאלו. זה אומרת לו, תראה, אני שמעתי שאתה מברך. יהי רצון שלא נראש בעולם הזה ולא ניקלם לעולם הבא. אני שמעתי את הסבא שלי כשהוא היה מברך ברכת המזון, הוא היה אומר ולא ניקשל. אתה לא אמרת את המילה הזאת. אז אמר לה, תראי אצלי בסידור, מה כתוב? אני אמר לו, תראה, הסבא שלי היה אומר את זה. סבא שלי, דתי, זרם, עם זקן. מאוד מעניין אותי לדעת המקור של הנוסח. אני לא מברכת, אני לא דתייה, אבל מעניין אותי השינוי בינך לבין מה שהוא אומר. אתה יכול למצוא לי מקום שכתוב מה שהוא היה אומר? אז הוא אמר, בלי נדר, אני אבדוק. לקחנו ממנה את הכתובת של הבית שלה, אמר לה, אם אני אמצא, אעתק מאיזה סידור, אני אצלם ואשלח לך. לקח את הכתובת, שם את זה באחד התיקיות שלו, וזה פרח מזיכרונו. אחר התקופה, היה לי שוב פעם בדפים שלו, וראה את הדף הזה, אוי, שכחתי באמת, לא נעים, הבטחתי לה, אבל עבר הרבה זמן. הוא אומר, טוב, תחיל לחפש, חיטט איפה שחיטט, מצא מקום, צילם, אמר, טוב, אני אשלח לה. אבל עבר תקופה מסוימת, הרי אם אני אשלח, התקבל את המכתב, תראה, פלוני אלמוני, מי זה בכלל? היא לא תזכור, תזרוק את הזה, תחשב עוד איזה מכתב, מבלבלים את המוח, תזרוק את זה ישר לפח אשפה. וזה העתק של ציל, של סידור. וזה גניזה צריך. אבל אני שולח את זה בדואר, דואר רשום. התקבל את זה ביד. טוב, התקבל ביד, אבל לא יודע מה. רשם ככה בארטליין, אדום, על המעטפה, ולא ניקשל. באדום, ולא ניקשל. שלח לדואר רשום. היא, שם ישמור, היה לי איזה קשר עם ערבי אחד. לצערנו הרב, עם כל ה... אוניברסיטאות, והתערערו בגויים, והם ידעו ממעשה, השם ישמור, השם יציל, בנות ישראל. באותו יום, היא הייתה בטלפון, והוא היה שם חופר. חופר לה, יאללה, תגידי כן, וזהו, בוא נסגור. תלך להתאסלם, תלך לקדי שלהם, למופתי שלהם. היא לא הייתה שלמה עם עצמה. כן, לא, כן, לא. התפללה ככה לאלוקים, אמרה, רבנו של העולם, תן לי סימן. עשה עמיות לטובה. היא בטלפון, שמעה דפיקות בדלת. אמרה לו, למוחמד הזה, חכה רגע, דקה אני חוזרת אליך, דופקים לי. דופקים לה בדלת, היא פותחת, הדבר אומר, דואר רשום. היא מקבלת מעטפה, רואה באדום, ולא ניקשה. היא אומרת, סימן משמיים ולא ניקשה. היא פותחת, רואה, זה האברך הזה שפעם דיברנו. חזרה אליו, לא רוצה לראות אותך לעולם ולעולמי עולמים, נצח סלע ועין. לך לכל הרוחות. זהו, נתקע איתו את הקשר. אחרי שנה וחודשיים, האברך הזה מקבל הזמנה. פותח, שם החתן לא מוכר, שם הכלה לא מוכר. הוא בכתב, מה רוצים ממני? אבל הוא רואה בכתב יד. לפלוני, מאוד אשמח, השתתפותך מאוד חשובה לי. מי זה? לא מכיר. אבל כתוב, הזמנה אישית, החליט ללכת. הלך, רואה חתונה, שומרת תורה, נפרדת. גברים, נשים, מי זה החתן, ניגש לחתן, לא מכיר. מנסה לחשוב. כמה דקות היה שם, לא מכיר אף אחד, קם ללכת. ניגש אליו מישהו, אומר לו, אתה פלוני? כן. הכלה רוצה לדבר איתך. הכלה? מה לי ולכלה? באה הכלה, אומרת לו, תדע לך, אני הכלה שפגשתי אותך בספרייה שמה, סיפרה לו, תדע לך, באותו יום שקיבלתי את המכתב, כמעט ואמרתי כן לאותו ערבי. והמכתב שלך הציל אותי. אתה יודע מה הציל אותי? הברכת המזון שלך שברכת בספרייה בכל רם. ואני הייתי מקשיבה לך, וזה גרם לי שראיתי את השינוי. זה הציל אותי. אמר לאותו אברך, תדעי לך, הברכה של סבא שלך הצילה אותך. אם אני הייתי מברך, לא היית שמה לב. אבל כשאת היית קטנה וסבא שלך היה מברך ברכת המזון בכל רם ואת הקשבת, זה נטע בך את האמונה, זה חידד לך את האמונה בהשם. את לא הרגשת, עבר זמן, התרחקת, אבל בבוא היום הכדור נפל עוד הפעם, וזה מה שחזר בחזה, יחזיר אותך בחזרה, זה מה שמנע ממך, ולא ניקשל לעולם. ותראו, ויהיה ברכה, אומר המדרש,
אברהם נהיה כמו בריחה ומשתהר את הטמאים. איך? על ידי ברכת המזון. ברכת המזון יכולה לחדד את האמונה. אדם צריך לקבל על עצמו ברכה בכל גרם. הברכה מחדדת. גם נראה לך, תשמע, זה לא עוזר, שום דבר, אתה לא יודע מה. אם אותו סבא היה יודע מה הברכה שלו יכולה לעשות, הוא בכלל דמיין שיקרה כזה דבר, לא דמיין, לא ידע, חלומות הכי שחורים שלו לא חלם. אבל הנה, היו אומרים לבן אדם, כמה אתה מוכן להשקיע בשביל השם ישמור, לשכנע בת ישראל שלא... הוא יגיד לך, ביטל איש את כל הון ביתו, אני מוכן. הנה, לא עולה כסף, לא עולה מיתרה, לא מאמץ. תברך את השם בקול רם. הקירות של הבית ישמעו את זה. אני זוכר שפעם אבא שלי אמר לפני שנים, אבא שלי אמר לי, היה עייף וגם היה רעב. זה לא הולך ביחד, אבל ככה זה. אז הוא אמר לי, רצה לאכול. אבל מה, אני איתו עכשיו ידיים. יש ברכת המזון. זה ארוך. אפשר לחשוב ארוך. אבל הרבה זמן. אני אכל איזה קרקר אחד. וזהו. אבל במחשבה שנייה, אמרתי, מה? אני דווקא עכשיו, איתו ידיים, יברך ברכת המזון בקול רם. אומר, ברכתי ברכת המזון בקול רם, מעולם לא שמחתי בברכת המזון כמו אותו פעם. תראה מה זה, עצר רם, שפגע את הבן אדם. עושה לך הכל דמיונות, הר שעיר. נדמה לך כהר, כולו שעיר, שערה אחת קטנה, צוטי כזה. הכל דמיונות. זה על האדם נדרש, יהיה ברכה. תברך. וברכת השם איתה עשיר. מי שמברך ברכת המזון, מובטח לו שלא יסרו מזונותיו לעולם בנחת ולא בצער. שם יזכה אותנו.